והעברת כלי נשק ממוגנים לפלסטינים, בן גביר וסמוטריץ' דורשים עברות מנתניהו שטוען, בכלל, זה לא אני, זה ממשלת בנט-לפיד. קודם כל, לא נשק לרכב משוריינים. הם פיזית כבר הגיעו לרמאללה. אני שמעתי שיש ניסיון להכחיש, כן, לא, הכלי רכב משוריינים נמצאים פיזית ברמאללה, כולם מוזמנים לעשות, מי שיש לו אפשרות צילומי אוויר, שיראו את זה. לגבי האשמות בנט, לפיד, לדעתי בן גוריון אשם בכלל, או את טבנקין, כן, אני יודע, מי שם אשמים, אפשר לחפש אשמים. נתניהו נתן אישור להביא אותם מירדן לכאן, וזה חלק ממוסד. לא, אבל הוא טען שאת האישור בכלל ניתן בתקופת הממשלה הקודמת. תקשיב, קודם כל נתניהו נתן אישור עכשיו. אז לא משנה מה היה בממשלה הקודמת, אבל הוא נתן אה, אישור מחודש. גם אם זה ניתן, אני, לי לא ידוע שניתן אישור בממשלה הקודמת, אבל גם אם ניתן, כרגע צריך אישור מחודש. יתרה מזאת, הוא כרגע מנהל משא ומתן עם אמריקאים על עוד אמצעים טכנולוגיים ונשק. ואמצעים אחרים שאמורים להגיד... נשק לה... לפלסטינים? נשק לרשות הפלסטינית כביכול. למנכה. איך אתה יודע, מר ליברמן? אני יודע. כרגע מתנהל משא ומתן, בימים האלו, במסגרת אותה עסקה עם הסעודים. מה, ש, מה שאומר שנתניהו מספסר בביטחון של מדינת ישראל. כלומר, הוא מוכן לאשר לסעודים תכנית הגרעין, גרעין צבאי, תכנית גרעין צבאי כדי להרוויח כמה נקודות בסקר הקרוב או בדת הקהל, הוא מספק כלי רכב משוריינים לרשות הפלסטינית. טוב, גם אתם בתקופתכם סיפקתם. סליחה, אנחנו לא סיפקנו שום כלי רכב משוריינים. יתרה מזאת, אנחנו רואים שנתניהו אוסר על שר הביטחון, יואב גלנט, להיפגש עם מזכיר ההגנה בארצות הברית, מפקיר את ביטחון ישראל, בגלל ענייני הכבוד שלו. שהוא, שהוא לא שהוא... מקבל את ההזמנה לבית הלבן. ופשוט מקריב כן, את ביטחונה תגיד, של ישראל.